פרק גימל. ואלה הגויים אשר הניח אדוני לנסות בם את ישראל, את כל אשר לא ידעו את כל מלחמות כנען. רק למען דעת דורות בני ישראל ללמדם מלחמה, רק אשר לפנים לא ידעום. חמשת סרני פלישתים, וכל הכנעני והצידוני והחיבי יושב הר הלבנון, מהר בעל חרמון עד לבוא חמת. ויהיו לנסות בם את ישראל, לדעת הישמעו את מצוות אדוני אשר ציווה את אבותם ביד משה, ובני ישראל ישבו בקרב הכנעני, החיטי והאמורי והפריזי והחיבי והיבוסי. ויקחו את בנותיהם להם לנשים, ואת בנותיהם נתנו לבניהם, ויעבדו את אלוהיהם. ויעשו בני ישראל את הרע בעיני אדוני, וישכחו את אדוני אלוהיהם, ויעבדו את הבעלים ואת האשרות. וייחר אף אדוני בישראל, וימכרם ביד קושן רשעתיים, מלך ארם נהריים, ויעבדו בני ישראל את קושן רשעתיים 8 שנים. ויזעקו בני ישראל אל אדוני, ויקם אדוני מושיע לבני ישראל ויושיעם את עתניאל בן כנז אחי חלב הקטון ממנו, ותהי עליו רוח אדוני, וישפוט את ישראל, ויצא למלחמה, וייתן אדוני בידו את קושן רשעתיים מלך ארם, ותעוז ידו על קושן רשעתיים, ותשקוט הארץ 40 שנה, וימות עתניאל בן כנז. ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני אדוני, ויחזק אדוני את עגלון מלך מואב על ישראל, על כי עשו את הרע בעיני אדוני. ויאסוף אליו את בני עמון ועמלק, וילך ויח את ישראל, וירשו את עיר התמרים. ויעבדו בני ישראל את עגלון מלך מואב 18 שנה. ויזעקו בני ישראל אל אדוני, ויקם אדוני להם מושיע את אהוד בן גרה בן הימיני, איש איתר יד ימינו, וישלחו בני ישראל בידו מנחה לעגלון מלך מואב. ויעש לו אהוד חרב ולה שנפיות גומד אורכה, ויחגור אותה מתחת למדיו על ירך ימינו. ויקרב את המנחה לעגלון מלך מואב, ועגלון איש בריא מאוד. ויהי כאשר כלה להקריב את המנחה, וישלח את העם נושאי המנחה, והוא שב מן הפסילים אשר את הגלגל, ויאמר דבר סתר לי אליך המלך, ויאמר הס, ויצאו מעליו כל העומדים עליו. ואהוד בא אליו והוא יושב בעליית המקרה אשר לא לבדו, ויאמר אהוד דבר אלוהים לי אליך, ויקום מעל הכיסא. וישלח אהוד את יד שמאלו, ויקח את החרב מעל ירך ימינו, ויתקעיה בבטנו. ויבוא גם הניצב אחר הלהב, ויסגור החלב בעד הלהב, כי לא שלף החרב מבטנו, ויצא הפרשדונה. ויצא אהוד המסדרונה, ויסגור דלתות העלייה בעדו ונעל. והוא יצא, ועבדיו באו, ויראו והנה דלתות העלייה נעולות, ויאמרו אך מסיחו את רגליו בחדר המקרה.
ויחילו עד בוש, והנה איננו פותח דלתות העלייה, ויקחו את המפתח ויפתחו, והנה אדוניהם נופל ארצה מת. ואהוד נמלט עד התמהמהם, והוא עבר את הפסילים, וימלא את השעירתה. ויהי בבואו, ויתקע בשופר בהר אפרים, וירדו עמו בני ישראל מן ההר, והוא לפניהם. ויאמר עליהם, רדפו אחריי, כי נתן אדוני את אויביכם, את מואב בידכם, וירדו אחריו, וילכדו את מעברות הירדן למואב, ולא נתנו איש לעבור. ויכו את מואב בעת ההיא, כעשרת אלפים איש, כל שמן וכל איש חיל, ולא נמלט איש. ותיכנע מואב ביום ההוא תחת יד ישראל, ותשקוט הארץ 80 שנה. ואחריו היה שם גר בן ענת, ויח את פלישתים 600 איש במלמד הבקר, ויושע גם הוא את ישראל.